שלום חברים, מה שלומכם? אני רוצה להציג לכם מוצר מדהים מבית נפוליאון, את הדגם פריסטייל 425 פנטום. זה דגם מאוד מיוחד, תראו איזה יופי הגימור שלו, שחור מט, פשוט מרהיב. מה שיפה במוצר הזה, כמובן שהמדף הזה הוא מתקפל, אז למי שאין הרבה מקום במרפסת, אין עם זה שום בעיה, הוא באמת מאוד קומפקטי. בתוך הגריל יש לנו כמה שדרוגים מעניינים. קודם כל, הקומה השנייה היא משודרגת, אפשר ממש לצלוט עליה, היא מאוד איכותית, היא עשויה מנרוסטה 304. אפשר גם לשים על זה סטייקים, ממש לצרוב על זה סטייקים, לשים פה את הפולקה, את האופיונים, באמת מה שבא לכם. גם החלקים הפנימיים של הגריל הם מאוד איכותיים, יש לנו פה רשת צליעה שהיא מנרוסטה 304, וגם מפזרי הלהבה בתוך הגריל הם עשויים מנרוסטה 304. כמובן שכל הדגם הזה, הבטיה שלו למעשה היא עשויה מיציקת אלומיניום. היציקה הזאת מאוד איכותית, היא מאוד טובה גם לפיזור של החום, גם לשמירה על חום, היא טובה גם בטמפרטורות גבוהות וגם נמוכות, והכי חשוב שמאוד קל לתחזק ולנקות. בדגם הזה יש לנו גם עוד קירה, שזה דבר שמאוד מאפיין את הסדרות של נפוליאון עם האינפרה אדום. מי שרוצה ככה לצרוב, לתת מכת אש מאוד חזקה לסטייקים, בכיף גדול. דבר נוסף, יש לנו פה גישה קדמית, אפשר פה לאחסן, לשים את הבלון גז, המגע שומנים הוא נשלף מקדימה וגם מהצד. אני ממש ממליץ על הדגם הזה למי שחובב עיצוב ורוצה דברים ייחודיים, המוצר הזה בהחלט בשבילו.